אני לא יודע, מדוע סגרו את החנות? אין לי מה להגיד, מה הם רוצים? שאנחנו נסגור את החנויות היום, וגם ביום שישי אנחנו סוגרים בגלל המרתון. 20 שנה לטבח גולדשטיין. אבל אז מה זה קשור לסגירת החנות? אז מה זה באמת קשור? לפני 20 שנה, בעקבות הטבח שביצע גולדשטיין, נסגר הרחוב המרכזי בחברון בפני פלסטינים. כדי להפגיש את הישראלים עם המציאות בחברון, נתלו הלילה צווי סגירה לחנויות בתל אביב. כל האדם צריך לפרנס את המשפחה שלו, זהו זה. עכשיו, למה סגרו להם את החנויות? אין לי מושג. להגביל אוכלוסייה זה בכלל להשתלט עליה במשך שנים, ולהגביל אותה זה פשע בינלאומי, ממש פשע בינלאומי. רוב בעלי העסקים תלשו את השלטים, אך בקפה אלבי העבירו מסר לפלסטינים בחברון. כל האהל בלחליל, אנחנו נערף אלעם במרו עליכם לועד מרזרת לחרם אל-אברהימי. תאמל, אנחנו על אמל אינו להחתלל יוסקות ולחיית הרג'ה זי מקנת, ותתחקק את דולי לוחדי. I'm full of respect for your struggle that has been going on for a really long time. And I have been to a few of the demonstrations for א-שוהדא street, for opening of א-שוהדא street, and I think that it's amazing that you don't give up. None of us are free. No Israeli is truly free until the Palestinians are free.